מעניין. היה לי רגע של רוק. אוקיי, יאללה, נו, אתם חוטפים עצים יא חארות. כן, תירגע. אוקיי, כמה עצים יש לכם? עצים צריך. זה נותן הרבה אוויר. אני מכין מקור בלתי נדלה של מים. נדלה. אוקיי, מי בונה את הבית? אני... בעצם אני אבנה. זה יהיה הבית הכי גרוע בהיסטוריה. what the fuck. או יא. או, לאגים. או, פריים שמי דרופ. הוא פרדי, nice to meet. גיל רוצה... אוקיי, אתה אוהב את זה? תקשיבו, אני... כמה בדרך כלל, כאילו, סטוקים צריכים בשביל להכין, כאילו, בית? משהו כמו 3. בית? בית. איזה בית אתה רוצה? אתה רוצה וילה או אתה רוצה איזה... אני רוצה פאקינג ארמון! דירת 3 אז חדרים. תביא לי 10. 10 זה קצת. אתה רוצה אני אנשק אותך ברגליים? לא. אני שעיר ברגליים, אתה רוצה שערות בפה? איך זה? אוקיי. איזה רוסי שעיר. Here we go again. מה אתה? גיא אוהב את המופע קינן וקל. I like orange soda! גיא אוהב... זה תוכנית... אני אפילו לא אגיד מה זה. למה בישראל, אוקיי? יותר מדי. סתום את הפה, יוריד אותי מיוטיוב בגללך. כן, על הסתה גזענית. זה לא הסתה גזענית, זה דעה ומותר לי להביע דעה. סתום את הפה, סתום את הפה. סתום את הפה. טוב. טיג'ל היברו זה אחלה. סתום את אז הפה. תירשמו ולא, אני לא מביא פרטנרשיפ. אז נכון. אל תשאלו אותי. אני שותל עצים. אני עושה אחלה חיקוי של דני, לא? בשביל לחכות עדיין אתה צריך להיות טפודון. תפוד. מה זה יש תפוד? פה חזיר. תפוח אדמה אפוי. אני אדבר עם חברי החזיר. איך קוראים לו? יש לי חולצה שאומרת אני אוהב חזיר. גיא, אתה יודע שאתה מעריץ של דליה איציק. דליה איציק קיקוס. אוקיי, אז יש לי הרבה... יש לי הרבה דליה עץ. איציק. יש לי הרבה עץ! תקשיב, יש לי... למה יש עצים מרחבים? למה באמת? למה? גיא, למה באמת יש עצים פאקינג מרחפים? כי גיא בנה עץ אחד ענק, ואז הוא הפסיק את הכל. הוא נכנס בדיוק ללאג שהוא אמר את זה. יופי. הוא נכנס בדיוק ללאג. איזה פאסה. אתה יודע, איפה אני, למי אני מביא את העצים? מיסטר פופו! מיסטר פופו! מאחוריך. אתם יודעים שזה בכלל היה אמור להיות מיסטר פופו? זה אמור להיות מיסטר פופו, אבל זה לא יצא טוב. קח את העצים, תתחילו לבנות. שתוק יא קונפטי. אל תדאג, אני אהיה אחלה קבלן. קבלן, הוא הולך לזרוק... הוא הולך לזרוק הכל בלאבה. זה דפוק. יאללה, נו. אתה מוריס ואני ג'וליאן. יש לך כוס תה? לא. אבל אז אני לא יכול לבנות לך את הבית. תבזבז אלפי שקלים. לא על חומרי בנייה אלא על הערבים. אני מתחיל למות מרעב. תמות. אז לך לשווארמה. לשווארמיה. נו די להרביץ לי, קקי. איזה בית סקסי. פידו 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 בר. פידו אוקיי, אני אעסיק קצת סידס. איך תעשה דברים שיעסיקו אותך דני? אוקיי. בינתיים בוא נדבר על נושאים חשובים. בני גורן, לא נשכח ולא נסלח. אני לא למדתי איתו. בני גורן, גיא. אבל אני אזכור את החתימה הזאת לכל החיים. נכון. מפקס. מכסף. פיקס. כן, זה כסף אם אתה חושב את זה בעברית, לא? מכסף. מונה! מונה. מנה. יוטיוב מונה! טוב מנה. נכון ב-GTA יש את השיר הזה, ערב מנה. ערב מונה! אז דני כזה שר, I got YouTube money. יוטיוב מונה.
יוטיוב מעניין. גם אם כן יש לך יוטיוב מעניין, בסוף חודש אתה יכול לקנות רק סופגניה. אל תדאג. סופגניה בשביל כושי בכושי, זה כל מה שהוא צריך. איזה דפוק. טוב, יאללה, מתחילים לבנות תקרה. כבר תקרא. לא, מה אתה דפוק? מה עשית? מה עשית? מה עשית? לא, אני לא יכול לראות. מה הוא עשה? פיש כמו נעל. אוקיי, תעשו דלת, מה זה משנה? יאללה. אוי שיט! אין לנו פאקינג וול, איך נישן? נשען... דלת אין אפילו. תבנה דלת. זה יהיה פשוט בלוק ענק. קובייה שחורה. לא, קובייה. זה לא נשמע טוב. אל תדאגו, אני בונה דלת. כסף ערבי. יוטיוב מאנה. יוטיוב מאנה. גיא, יש לך אוכל? נופ. כי אני עוד שנייה מת. ישנאו אותנו. אני מת ממש עוד שנייה. אני עומד לחטוף הייט. כן. אכפת לי. יאללה. אוקיי, הבאתי קצת בשר. זה כזה, היי, תסגונה, היי. It's gonna hurt. הבאתי בשר, אבל איך אנחנו נישן? וגם פאפה סגנה, פא. נו, תכינו דלת. צריך להתמתח לפעמים. מיינקראפט זה לא כזה כיף כמו שזה היה. אללה דיאלדו. דיאבלו הכי טוב. עכשיו אני מת. נג! ניגז אין פריז. ניגז בעיר הגדולה. שמה זה העיר הגדולה שלהם? עדי סבבה? לא. אל תשים דברים בצ'סט, יפוק. דרום תל אביב. ניגז בדרום תל אביב. אני הכי טבל, אין לי חיים. תשים את הצ'סט! לא! לקחת את הצ'סט. נכון. אני סליחה. הולך פרחים. טללללם למלם. קח זומבי, קח פרח, תהפוך לי טוב. יש פה תפוחים, מזל שלא התאבדתי עדיין. איפה? בתוך מים? כן. אני התאבדתי שם. למה אין לנו פאקינג גג? אין מספיק עצים בשביל פאקינג גאד. יש לי עצים. בטח שיש. היה לי מלא. ספסיפוקה. יש לי. מי פרנד. בוי פרנד. רק יש מי פרנד. Hello my friend. Hello my friend, my name is Buxy. סתם. Hello guys, my name is Buxy. לא! אוי, זה כל כך טוב. אם אני הייתי מצלם. אם היית מצלם. אם הייתי ראש ממשלה. תסתכל איזה חברים הבאתי! הולי פאק! יו, ראיתי פתאום חור ענק בקיר. הולי פאק! אני רציתי סרט מגניב, אבל מה לעשות? תקשיב, אני רציתי די, למה עשית את זה? I don't get it. אבל מה לעשות שאין תקציב. אני מת. לראות אותך הלילה, אני מת. טוב חבר'ה, רק שנייה מטפס שנייה. אני מאמין שאנחנו נפסיק את הצילום פה. לא! טוב אז אני מפסיק את הצילום. מקווה שנהנתם, ביי.